שלום לכולם, שמי אורי סטרול מקבוצת חרוביסלי מקרן ראש העין, והיום אספר את סיפורה של סבתי, חנה שחורי. חנה נולדה בשנת 1934 בוורשה בירת פולין בשם חנה רוזנבלט. לחנה הייתה אחות גדולה בשם מירה, שהייתה גדולה ממנה בחמש שנים. אביה, יאן רוזנבלט, היה רופא בבית חולים פולני וקצין רפואה בצבא הפולני. למשפחתה לא היו כמעט סממנים יהודים, והם התנהגו כמו כל הגויים מסביבם. כאשר החלה המלחמה, אביה הלך לחזית להילחם, ולאחר שפולין הובסה, הלך לארץ ישראל. בתחילת המלחמה, ביתה נשרף, והיא ומשפחתה היו צריכים לנדוד ממקום למקום. לאחר מכן, הגיע למשפחתה חבר טוב של אביה, שהוא גם היה רופא, דוקטור ונסקובסקי. הם כינו אותו הרופא. הוא סיפר שהוא ואביה החליטו שמי שיצא מהמלחמה בחיים, דואג למשפחתו של השני. הוא היה גוי פולני גרמני, ולמרות הסכנה, כל המלחמה הוא דאג להן והציל אותם. לאחר שנכנסו לגטו ורשה, לחץ עליהן לצאת משם כל עוד הן יכולות. הוא דאג להן בכל המסמכים, החליף להן את השמות וסיפר שהוא דוד שלהן. בשלב מסוים, הם גרו בדירה בוורשה, ויום אחד הגיעו אליהם שני אנשים עם נייר חתום מהגיסטאפו, ואמרו שאם לא ישלמו להם, יסגירו אותן לגיסטאפו כיהודיות. הרופא הגיע וגילה שהמסמכים מזויפים, אך הוא לא הגיע בזמן. אמא של חנה נבלה והחליטה לקפוץ מהקומה השנייה כדי לקרוא לעזרה ושברה את שני רגליה. לא היה מי שיטפל בחנה ואחותה, והרופא החליט לשלוח אותם למנזר ולהציג אותם כנוצריות. בתקופת מרד גטו ורשה, אמא נגיעה למנזר לאחר שרגליה החלימו. היא לקחה אותם בכרכרה ליד הגטו והראתה להם מה היה שם. היא אמרה להם את המשפט הבא: את המראה הזה לעולם אל תשכחו. לאחר שהגרמנים הפציצו את המנזר בו שכנו, הן וכל בנות המנזר עברו לבונקר. שם אחותה הייתה חלק מהמחתרת הפולנית, כך שביום ישנה ובלילה פעלה. יום אחד, הגרמנים עמדו להפציץ את הבונקר, והן היו צריכות ללכת. אך אחותה לא קמה ונהרגה. כשנגמרה המלחמה, חנה ואימא חזרו לוורשה ומשם נסעו למרסיי. שם עלו על ספינה לארץ ישראל בעלייה לגלית שארגן אביה שהיה בארץ. חנה הייתה בת 12 כשהגיעה לארץ והחליטה שהיא תהיה צברית. היא למדה בגימנסיה הרצליה ולאחר מכן בטכניון, והמחמאה הכי גדולה שהיא אהבה לקבל הייתה: מה? את עולה חדשה? את לא נשמעת.